אם אחיות יקרים, ערב שבת שלום, פרשת חיי שרה, והיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים, שעיני חיי שרה, אומר רש"י, בת קוף כבת חף, בת 100 כבת 20, בת 20 כבת 7. מה זה שעיני חיי שרה? אומר רש"י שכולם שווים לטובה. באמת, קשה מאוד, מה זה כולם שווים לטובה? שרה אימנו שהחיים שלה היו שווים לטובה? איזה חיים עברה שרה? איזה טלטולים, ביחד עם אברהם, מתחבט בתיבה, תפס אותה פרעות, תפס אותה אבימלך. לא היה לה ילדים שנחשב כמת עד גיל 90. מה זה כולם שווים לטובה? מה זה העניין הזה? ועוד שבאמת כתוב בחז"ל ששרה אימנו, שחיה 127 שנה, כנגדה זכתה ביתה אסתר למנוח על 127 מדינות. מה קשור? מה, 127 שנה, בגלל שהיא חיה 127 שנה, היא צריכה לשאול את 127 מדינות? מה, למה, את 127 שנה היא נתנה לעצמה? מה מיוחד בזה? אלא באמת, רבותיי, צריכים לדעת שכולם שווים לטובה, האמונה של שרה ממנו הייתה כל כך גדולה, שאף על פי שבאימהות הקדושות מצאנו, שרחל אמרה ורבה לבנים, ואימה אם מתה אנוכי, וככה אצל האימהות היה אצל כל אחת איזה צער, אבל אצל שרה לא מצאת אף פעם איזה אמירה כזאת, שהיא מתה אנוכי וכו'. הכל היה באמונה שלמה. הכל היה בשלמות עם הקדוש ברוך הוא. לא חלק לי באף פעם מהבורא יתברך למה ככה ולמה ככה. ממש לא. ולכן כל ה-27 שנה הם נזקפים עליה, כי היא החייתה את השנים הללו. כולם שווים לטובה, אז לכן זכתה אסתר לשלוט על 127 מדינות. וזה באמת רבותי צו השעה עכשיו. יש תסכולים, יש בלבולים, יש צער, יש כאלה בר מינן שיש להם הרוגים במשפחה, ויש כל מיני פצועים, השם יצילנו, מה, מה לא. דור התמורות, זה דור עם הרבה קשיים, עם הרבה מאמורות. מי שלא מצליח להיות באמונה לא יכול לשרוד בדור הזה. אדם בלי אמונה לא יכול לחיות. המנוע של האדם, הכנפיים שלו, שיכולות להרים אותו למעלה למעלה ולהציל אותו מכל פגעי הזמן, מכל הבלבולים הללו, זה רק אמונה. אדם ידע בוודאות שהכל טוב והכל מאיתו יתברך, ואפילו שאני לא מבין וזה נראה לי רע, צריך לדעת שהכל בסך הכל, הכל שווין לטובה. הכל לטובה, הכל בסופו של דבר זה על צד הטוב. אפילו בר מינן אנשים, מפחיד להגיד, אנשים שנהרגו, זה הכל לטובה, זה מביא להגיד את זה, אבל זה הכל לטובה, כל אחד הגיע בדיוק לתיקון שלו, לנקודה שלו, למקום שהיה צריך להיות. מי שהיה צריך למות מת ומי שלא, לא, ורואים את זה בחוש. סיפרתי אחד הסיפורים, כשאבא אחד, הבת שלו הייתה שם במסיבה, והתקשרה אליו שיבוא להציל אותה. עד שהוא הגיע, היא כבר הלכה משם, מישהו כבר לקח אותה, היא ניצלה, אבל אבא שלה שהגיע לשם נהרג, תראו מה שזה. מי שהיה שם, ולא היה צריך למות יצא החוצה, ומי שהיה צריך שם למות, אפילו שולה שם הגיע לשם. הגמרא אומרת, רגלו ידיעין שינון הרבין לי ליום הדין, הרגליים של האדם הם הרבים לו ליום הדין. לכן רבותיי צריכים לדעת שבוודאי כל אחד, הדין דין אמת, והקדוש ברוך הוא עשה פה במשהו שהוא לנו נראה קשה מאוד, ובוודאי זה סתירת לחי, זה גם עונש בשבילנו. אבל לדעת שמאחורי הכל, מאחורי הכל מסתתר רק טוב. ודאי שזה ניסיון קשה, אני לא אומר. והיהודי יש לו כוחות. כוחות שלא נתפסים בשכל אנוש. רואים את זה בעליל עם ההורים האלה. שם יעזור, ששם באמת ייתן נחמה לאותן משפחות. זכה את כולנו באמונה שלמה, ייתן רפואה שלמה לכל הפצועים, יחזיר הביתה את כל אלה שנמצאים בשבי שאצל הרשעים הללו. ברור עולם יאמר די לצרותינו, שלח לנו משיח צדקנו, בגאולה ברחמים בקרוב. זכה כולנו לישועה גדולה. תזכו לשנים רבות, נעמוד וטובות, שבת, שלום ומבורך.